שיער שלי יפה. למרות שלקח לי מלא זמן לסדר אותו. איך קוראים לזה? לשחק אותו, כי שיער שלי בעייתי. זה משהו מספריים. אוקיי, אני רציתי לפתוח את זה איתכם, כמו כל שאר היוטיוברים בערך. שעושים את זה. איך שלא אומרים, לא משנה. קיצר, אוי לי. היה. כאב לי. מכוון. אני חלשה. זה נראה כאילו באמת לא היה להם פשוט, זה נראה כאילו לא היה להם כוח לכתוב ספר הוראות. בדרך כלל אני מקבלת ספרי הוראות. אימא'לה. אני לא יודעת, אוקיי, אפשר להיות בזמן. אוקיי, זהו, אין פה עוד כלום. יש לי פח, נכון? זה כאילו, יש לי אחד גדול, זה נשמע. כן, חברה שלי פעם אחת באה אליי, אני חושבת שהיא נפלה. היא נפלה, ושברה את זה, ועוד משהו אתם מכירים את הפסלים האלה שצובעים אותם עם צבעי גואש? אני כבר חוזרת עליכם. עכשיו גיליתי. אם מצלמים ככה ביוטיוב יש גם 3 דקות. וואו! זה למה לא הבנתי למה זה כזה ארוך. אוקיי, זה מה שיש לי מלא, כאילו, זמן. לא יודעת כמה זמן בזבזתי. תקשיבו, אני שומע את הדברים האלה, שאני כאילו, ממש מספוסלים. טוב, אני אסדר פה ואחזור לכם. קודם כל זה ארוך, מאוד ארוך, כאילו, ברו. לא משנה, זה אותו אחד כמו זה שם. כאילו, אין ספר הוראות או משהו? לא, אני ארכיב כל חלק ואחזור לכם. אוקיי, הצלחתי. נראה לי. כאילו,